ממש, זה לא כי, נגיד, אם לא זה, כי זה מעבר לקו הירוק, וזה מקום שבחיים כאילו הם יחזרו. אבל שאנחנו שעכשיו מפסיקים את המשא ומתן כרגילו. אני חושבת שהמחשוב של איזה מתחלת ואגוד. נכון, ממש. אנשים שם הם לא מתנחלים, זה רק שם נכון בגלל סדר. הם לא מתנחלים, אפילו לא דתי.